שלום, קוראים לי אמיר זמורה. 30 שנה אחרי שהותקפתי מינית, קיבלתי את עצמי במתנה. הרגע הכי מטלטל בחיים שלי... הרגע הכי מטלטל בחיים שלי היה בגיל 37. 30 שנה אחרי שעברתי ניצול מיני בגיל 7. והפעם הראשונה שביטאתי את זה בקול רם. בגיל 7 הייתי בחוג שחייה, וכשהייתי יוצא מהחוג, זה היה במרחק נסיעה באוטובוס מהבית, חיכה לי גבר זר, ובמילים חלקות ובשפה מפתה לקח אותי לחדר מדרגות איזשהו ועשה שם את מה שהוא עשה. כשאני לגמרי לא יודע, זה טוב, זה לא טוב, זה רע. לפרקים היה מאוד עדין, לפרקים מאוד נחוש, תקיף. והוא היה נותן לי לירה, בסוף. אז גם נהניתי מהלירה, וגם קניתי את הכל נקניקייה, ואיזה סוכר צבעוני כזה ומתוק בבריכה. וזה קרה כמה פעמים, עד שיום אחד הוא נעלם. וגם כאן, כן טוב, לא טוב, אבל... מה שהיה יותר מכל ה... המעשה עצמו היה סוד, הוא אסר עליי לספר את זה באיומים וחרמות, ולא סיפרתי. 30 שנה לקחתי את זה בבטן. למדתי אומנות, למדתי צילום, והצלחתי במעשה האומנות, ועשיתי אומנות קונספטואלית, כי חשבתי שאין לי סיפור, קינאתי באומנים שיש להם סיפור חיים להביא ליצירה שלהם. ואני גדלתי במשפחה נורמטיבית, מה... לגמרי לא מודע להשפעה העצומה שהייתה לזה על החיים שלי. והמקום שזה יצא בו הייתה סדנה, שלמדתי פסיכותרפיה ובודיזם לפני כמעט 20 שנה. ומישהי, בחורה צעירה אוסטרית, התחברה לאנרגיה שלי כי היא שמעה אותי מדבר בטלפון עם הבנות שלי באהבה, ויש לה סיפור קשה עם אבא, אז היא רצתה ככה לשאוב גם קצת מהאנרגיה הזאת, והיא עבדה מאוד קשה, ובסוף העבודה, הסתכלה עליי בעיניים ואמרה, כנראה גם פעם ראשונה בחיים שהיא עברה ניצול מיני. ופתאום שמעתי מישהו אומר, גם אני, הסתכלתי מסביב והבנתי שאני אמרתי את זה. וכמו בלון שיצא ממנו אוויר, בבת אחת ככה... יצא ממני אוויר. והתחלתי שם מסע. מסע של... הבעה רגשית, כולם נורא נבהלו מסביב, פתאום אני מביע רגשות שהם לא רק שמחה וחיוך, פתאום אני עצוב וכועס ו... ואיכשהו היה לי אומץ להגיד לכולם, אל תיבהלו, זה רק רעש קסקסי השריון שנופלים ממני. שום דבר רע, אני מבקש לא לעשות מעשים שימנעו ממני את הפתיחה לרגשות שאני קמה אליהם. ממש קיבלתי את עצמי במתנה. למזלי היה לי את הכלי של מדיטציה, זה כבר היה, כשהתחלתי, כבר כמה שנים עשיתי מדיטציה, או לא כמה שנים, שנתיים, שלוש כבר הייתי בתוך העולם הזה. אולי זה הקנה לי את היכולת להתבונן, ויכולתי להיות בתוכי, וליהנות מהשקט שמגיע אחרי הסערה, ולאט לאט לפתח את השקט הזה, ולהיות בתוכו גם כשמגיעה סערה, וגם כשקורית סערה בחוץ. לדעת שיש בתוכי שקט שמוביל אותי, שמוליך אותי, שנותן לי יציבות פנימית. ונזכרתי ברגעים שהייתי ילד והייתי יורד לוואדי, בורח מבית ספר לים, מחפש את השקט הזה. אני הרבה שנים מלווה ארגונים במשברים, בניהול תקשורת במאבקים. לאט לאט גיליתי דרך השלום שאני מאמין בה, לא צריך להפוך שולחנות, אני משכנע אנשים שבאים בזמן של משבר, שאין משבר, זאת רק הזדמנות. ולאט לאט עוזר להם לגלות את המהות האמיתית שלהם, של עצמם, ובתהליך היצירה של הספר, גיליתי את עצמי. בזכות ההוצאה של הספר לאור, הוצאתי את עצמי לאור, וקיבלתי אותי במתנה. אז אני סיר תודה על התהליך הזה, לאפשרות שניתנה לי, ולתגובות הכל כך מרגשות שאני מקבל בעקבות זה, בעיקר ממבוגרים. הלוואי ולי מישהו היה אומר, אתה בסדר כמו שאתה, אתה נפלא כמו שאתה, אתה שלם כמו שאתה. ואני
אני אומר להם, הנה ההזדמנות שלכם להגיד את זה לילדים שלכם. אני אספר משהו שלא סיפרתי אף פעם. הוא גם די חדש, אני... תמיד הייתי עם מה שאשתי קוראת לו הפרעות חשק ועכוז. מחפש גירויים וצריך ומחפש עניין ומלא תנועה ורעש ו... לפני הרבה שנים חברה טובה אמרה לי, מתקשרת, שזה היה לי חידוש ללכת בכלל למישהי כזאת. אמרה לי, אתה יודע מה התכונה הכי חשובה שלך וטובה שלך? אמרתי, מה היא אמרה? הקשבה. אמרתי לה, אני הקשבה? אבל לקחתי את זה כאבן בוחן והתחלתי לפתח את הנושא הזה של הקשבה. ולאט לאט גם עם קריאה בחומרים, קראתי המון וישבתי בשיעורים של הדלאי למה ושאלתי שאלות וקיבלתי תשובות ופגשתי עולמות של יהדות ומזרח וגיליתי שכולם מדברים על אותו דבר, יש איזו מהות כזאת של שאיפה לאחדות. אבל מעבר למדיטציה באמת התחלתי להקשיב וקרה לי משהו ש... אני לא חשבתי ש... זה לא שאני לא חשבתי, אני אפילו לא... תמיד צחקתי על זה שאין שום בעיה עם זה שאתה מדבר עם אלוהים, הבעיה מתחילה כשאלוהים עונה לך. ולפני חצי שנה אלוהים ענה לי. לא יודע אם אלוהים או לא אלוהים, אני אפילו לא יודע איך לקרוא לזה. אבל זה היה כל כך... הייתי גמור מעייפות. השכבתי בסטודיו שלי, מקום שאני מטפל בו ויוצר בו ומצייר וכותב. הבת שלי ישבה לידי וצעירה, קטנה, עצמה, ילדת אהבה. והייתי גמור מעייפות, הגוף שלי התחיל לראות, ואמרתי, אני משחרר, אם אתם רוצים לקחת אותי עכשיו הזמן, אני נטול התנגדות. והתחלתי לשאול מי אני, מי אני, מי אני, מי אני, מין שאלת חקר כזאת שהולכת איתי הרבה שנים, והיא שאלה יותר חשובה מהתשובה, אבל פתאום הגיעה תשובה, אני הלל בן שחר. מה? מי? ובבת אחת הגוף קיבל רפיון וכאילו מישהו דיבר דרכי, כמו שהשירים שלי יוצאים, כמו שהכתיבה שלי יוצאת, אני לא כותב במאמץ. אבל אם בא שיר זה נכתב, אני רואה אותו יומיים אחרי ונרגש כמו ילד, מי כתב את הדבר היפה הזה? והוא התחיל לדבר, אומר לי, אני הלל בן שחר, אני מכיר אתכם מעולמות עליונים, מעולמות תחתונים, מכאן ומשם. לא רק מהצד המואר, גם מהצד האפל, וסיפור שלם על הפריבילגיה שיש לנו להיות בגוף. כי רוב צורות הקיום בעולם הן אנרגטיות, ומכאן אין להם חופש בחירה, הן כפופות לגמרי לתוכנית האלוהית, ולנו יש חופש בחירה, מותר לנו לאהוב או לסנוע, לאהוב או לפחד, הוא הציג את זה כפריבילגיה. אני מקשיב ומקשיב, ובאיזשהו רגע אמרתי, אוקיי, אני, סליחה, זה יותר מדי, אני מבקש... והוא מיד נעלם, וכאילו צנחתי לתוך הגוף שלי. לקח לי זמן להתאושש ולהתחיל לקום, זה היה כמו לשחות בתוך דבש, פתאום מחוסר המעמד שהייתי בו. ואני הולך לגוגל ואני מחפש הלל בן שחר, ואני מוצא פסוק מישעיהו, איך נפלת ממרומים הלל בן שחר. סיפור שלם על המלאך הכי גדול, הכי קרוב לאלוהים, ראש מקהלת המלאכים, שכאילו חטא בחטא הגאווה ונזרק מהמרומים אל השאול. תשמע, אני, והוא לא, כאילו, הוא לא הסתפק בזה, הוא הביא לי את כל ההוכחות, אני... סיפר לי על הזיקית שמצאתי באותו יום ועצרתי את הרכב כדי לא לדרוס אותה, ולקחתי אותה בעורף ושמתי אותה בצד הדרך, והיא מנפנפת בידיים וברגליים ומנסה לנשוך אותי, כי היא לא מבינה שאני מציל אותה, הוא אומר לי, אתה כמו הזיקית הזאת, אני לוקח אותך בעורף, מוביל אותך בדרך, ואתה מנפנף בידיים וברגליים ומנסה לבעוט תרגיע, הכל בסדר, תן לדברים להוביל אותך. ואני, זה טוב, זה רע, מה זה אומר? אני אמור לעשות משהו? הוא אומר לי, שום דבר, כמו שאתה, ככה תמשיך. למה דווקא אתה? הוא אומר לי, כי גם אתה עליי, גם אני מכיר את העולמות האפלים והעולמות המוארים, מכיר את הפחדים, מכיר את האהבות. הוא אומר לי, ואין סכנה שתעתה לך פתאום גלימת נביא ותגיד, דיברתי עם אז דיברת עם אלוהים, מה קרה? זה כמו מקלט רדיו, לכולם יש את זה. גלי צהל כל הזמן באוויר, רק צריך לפתוח את המקלט הנכון כדי לשמוע אותם, זה כל הזמן באוויר. ואני לא מלאך ולא קוראים לי הלל בן שחר, זה קשקוש, זו רק הייתה הדרך שלי להתגלות בפניך, וזה קשקוש, תמשיך. קיבלתי אישור להיות מי שאני.